המוח האנושי הוא אחד האיברים המורכבים ביותר שאנחנו מכירים. הוא מורכב מ-100 מיליארד נוירונים, שזה בערך כמות הכוכבים שיש לנו רק בגלקסיה שלנו. וחוץ מזה יש עוד 100 טריליון קשרים בין כל הנוירונים. איך אנחנו יכולים לחקור את הרשת הסבוכה הזאת, את המורכבות המטורפת הזאת? בפיזיקה, השיטה שאנחנו מצאנו שהיא הכי יעילה זה להשתמש במתמטיקה, זאת היא השפה של הטבע. בעזרת המתמטיקה אנחנו יכולים להבין הרבה יותר לעומק את המערכות שאנחנו חוקרים, ויכולים ככה לחזות מה יקרה בהם בצורה הרבה יותר מדויקת, ולהתקדם ככה הלאה. אז אם ככה בואו ננסה לעשות אותה שיטה גם כאן, ננסה למצוא איזשהו דרך מתמטית כדי לתאר את המערכות המורכבות האלה. בעשור האחרון הדרך המתמטית שאנחנו מנסים להפעיל נקראת בעצם תורת הרשתות, שזה חלק מתורת הגרפים. בתורת הרשתות אנחנו לוקחים איזושהי מערכת מורכבת והופכים אותה לקודקודים ולקשתות שבין הקודקודים, והנה ככה יצרנו רשת. אז בואו נמפה את המוח שלנו לרשת. אנחנו בשלב הראשון החלטנו להתמקד באזור קליפת המוח, שזה האזור החדש ביותר במוח, ששם אנחנו חושבים שמתבצעים הרבה מהחשיבה שלנו והתודעה. אז איך אנחנו מפינו את זה? איך מפינו את קליפת המוח? בעזרת מכשיר MRI בעצם אנחנו יכולים למפות את תאי העצב, ותאי העצב יהיו הקודקודים של הרשת שלנו, ואנחנו יכולים גם למפות את הקשרים בין תאי העצב, ככה שהם יהיו הקשתות של הרשת שלנו, והנה ככה בסופו של דבר אנחנו נקבל רשת של קודקודים וקשתות שמייצגת את הרשת המוחית. ועכשיו אפשר להתחיל לחקור. כדי לעשות את זה השתמשנו בשיטה שנקראת K-shell decomposition. מה זה השיטה הזאת? כמו שאתם רואים לפניכם, יש לנו פה איזושהי רשת שמורכבת מ5 קודקודים. עכשיו בשיטה הזאת אנחנו מתחילים להוריד מהרשת את הקודקודים שיש להם הכי פחות קשרים. במקרה שלנו קודקוד מספר 5 יש בו הכי הרבה קשרים, ולכן אנחנו נעיף אותו אל הקליפה. אנחנו קוראים לזה קליפה הראשונה למה שאנחנו מעיפים. עכשיו נסתכל שוב על הרשת שנשארה ונראה שיש עכשיו קודקוד חדש שיש לו רק קישור אחד, קודקוד מספר 4, ולכן גם אותו אנחנו נעיף אל הקליפה. בשלב הזה אנחנו מסתכלים ואנחנו רואים שנשאר לנו רק קודקודים 1, 2, 3 ברשת שלנו, והם כבר יותר, לכל קודקוד שם יש יותר קשרים, לאחד מהם יש 2 קשרים, ולכן סיימנו בעצם להעיף את כל הקודקודים עם קשר אחד, ואנחנו יכולים לעבור הלאה לקליפה הבאה בתור. וככה אנחנו נעבור הלאה לקודקודים, 2 קשרים, 3 קשרים, 4 קשרים, ונעיף עוד ועוד קודקודים. עד מתי נמשיך עם זה? עד לשלב שבו לא תישאר לנו יותר רשת. למשל, בדוגמה שלנו, עכשיו אנחנו נעבור להעיף קודקודים עם 2 קשרים, ונראה ששלושת הקודקודים שנשארו לנו, 1, 2 ו-3, שלושתם יעופו לנו מהרשת אל קליפה מספר 2. ולא נשאר לנו בעצם שום קודקודים ברשת. בשלב הזה אנחנו עוצרים, ואנחנו מבינים אם ככה שהגרעין זה בדיוק הקודקודים האחרונים שהצליחו לשרוד, אלה הקודקודים הכי מקושרים, מה שפה אתם רואים, המשולש האדום שלנו, קודקודים 1, 2 ו-3, הם בעצם הגרעין של הרשת הזאת, והם האזור הכי מקושר. מה בעצם נותן לנו השיטה הזאת? אז תראו, כשאנחנו בודקים רשתות, הרבה פעמים אנחנו רואים תופעה שנקראת רכזת או רכז. מה זה הרכזת הזאת? זה איזשהו קודקוד שיש לו המון המון קשרים אחרים. למשל, בדוגמה שאתם רואים עכשיו לפניכם, יש לנו פה את הקודקוד הצהוב הזה, שיש לו 5 קשרים, ולכן הוא בעצם רכזת. עכשיו, אפשר היה לחשוב שהגרעין יהיה פשוט כל הרכזות האלה, או קודקודים עם המון המון קשרים. וזה לא בדיוק המצב. השיטה הזאת היא יותר מתוחכמת. למשל, אם ניקח את הדוגמה שעכשיו אתם רואים, אז בשלב הראשון אנחנו מעיפים את הקודקודים שיש להם רק קשר אחד. עכשיו אתם רואים שהקודקוד הצהוב שהיה רכזת, גם לא עכשיו יש רק קשר אחד, כי כל השכנים שלו כבר עפו, ולכן גם אותו אנחנו נעיף כבר בקליפה הראשונה. והוא בעצם לא יגיע לנו לגרעין. והנה עכשיו אנחנו רואים שמה שנשאר לנו זה יהיה הגרעין של הרשת. בשלב הבא גם זה יעוף, ולכן אנחנו מבינים שזה הגרעין של הרשת בכלל, כל הקודקודים הכחולים האלה. מה אנחנו מבינים מזה? שבשיטה הזאת אנחנו לא רק בודקים כמה קשרים יש לכל קודקוד, אנחנו בודקים גם כמה קשרים יש לקודקודים שהם חברים של הקודקוד הזה. ואנחנו בעצם מחפשים סביבה שהיא כולה הסביבה הכי מקושרת. ולזה אנחנו קוראים גרעין, כמו שאמרנו.
אז עכשיו אנחנו יכולים לבדוק את זה על הרשת המוחית. אבל לפני זה, אני אראה לכם עוד משהו אחר. מה שיפה במתמטיקה ובשיטה הזאת של רשתות, היא שאנחנו יכולים להפעיל את השיטות האלה על כל רשת שהיא. ואנחנו במעבדה שלנו, אצל שלמה הבלי, נפעלנו את זה גם למשל על רשת של אתרי אינטרנט. ואיזה לינקים, איך אתה יכול להגיע מאתר אחד לאתר אחר לאתר שלישי. ועשינו בדיוק את אותה שיטה, למצוא את הגרעין של אתרי האינטרנט. והנה התוצאה לפניכם של המבנה של אתרי האינטרנט שלנו. אתם רואים שבאמצע יש את העיגול הצהוב הזה, זה הגרעין בעצם של רשת האינטרנט, שהוא זה ממש מעט אתרים נמצאים שם, בדיוק כל מנועי החיפוש הגדולים. 0.5% בערך מהאתרים נמצאים שם. מסביב, מה שנפל לקליפות זה המון המון אתרים אחרים. כל האתרים האלה התחברו אחד לשני, אתר אחד התחבר לאתר 2, ל-3, כל האתרים התחברו ויצרו בעצם איזשהו מבנה ענק שכזה. וחוץ מהם, יש עוד איזה רבע מהאתרים שנפלו ולא התחברו לכל השאר בקליפות. הם כמו אי מבודדים כאלה, כמו הרגליים של המדוזה. לקודקודים האלה אנחנו קוראים קודקודים מבודדים. וכמו שאתם רואים, באינטרנט יש הרבה כאלה. למבנה הזה אנחנו קוראים מבנה המדוזה. ועכשיו מעניין לבדוק מה היה המבנה של המוח שלנו, של הרשת המוחית, לעומת רשת האינטרנט. אז הרשו לי להציג בפניכם את המוח שלכם. הנה, הוא נראה בעצם ככה. פה, כמו שאתם רואים, המוח שלנו, המבנה שלו, הוא שיש יש לו גרעין הרבה יותר גדול מהגרעין של האינטרנט. 20% מכל הקודקודים נמצאים בגרעין, וכל השאר, עוד 80%, יצרו את הרכיב האחד הענק הזה. הם כולם נפלו לקליפות, אבל התחברו ככה בין אחד לשני ויצרו רכיב אחד מאוד גדול. ואין לנו פה בכלל רגליים, אין את הקודקודים המבודדים האלה. מה שאומר לנו בעצם, עד כמה המוח שלנו הוא רשת מאוד מתוכננת ומאוד יציבה, כשאין לה דברים מבודדים שכאלה. אנחנו ניסינו אפילו לעשות עוד דבר, אנחנו לקחנו את הרשת המוחית וערבבנו את כל הקשתות בה כדי לראות מה יקרה ברשת שהיא מעורבבת. היא לא אמיתית, היא לא מייצגת כלום, היא מייצגת משהו מעורבב, משהו רנדומלי. ומה שאנחנו מגיעים זה משהו שקצת מזכיר את האינטרנט מהבחינה הזאת שפתאום יש איזה 18% של קודים מבודדים כאלה. שוב יש לנו את הרגליי מדוזה. שוב פעם אנחנו רואים שזה לא יעיל לעומת המוח האמיתי שלנו. שימו לב גם אבל שהגרעין במוח המעורבב הזה הרבה יותר גדול, הרבה יותר, פי 2 ויותר אפילו, מהגרעינים של המוח האמיתי שלנו. מה שאומר שהרבה רכזות שאולי כן מגיעות מיד לגרעין במוח המעורבב שלנו, אצלנו במוח האמיתי, הן נפלו, הן בקליפות, והן נמצאות בתוך הקליפות ועוזרות שמה כנראה לעיבודי מידע. עכשיו הדבר הבאמת המעניין הוא שהרשת שלנו היא לא סתם רשת, היא רשת מוחית. אנחנו יכולים לקחת את הקודקודים ולהבין לאיזה אזורים במוח הקודקודים האלה מתאימים. ולכל אזור שכזה במוח אנחנו יודעים פחות או יותר מה התפקיד שלו. אז בואו ננסה לבדוק מה אנחנו יכולים ככה ללמוד על הרשת מתוך ההשוואה הזאת. אז הדבר הראשון שגילינו, שהשיטה הזאת לבדוק איזה קודקודים נופלים לאיזה קליפה, איזה קודקודים מגיעים לגרעין, נותנת לנו מין כמו טביעת אצבע של האזורים השונים במוח. לכל אזור יש טביעת אצבע משלו, וכך אנחנו יכולים לאפיין כל אזור ואזור. מעבר לזה, ככה גם גילינו שיש מין היררכיה של עיבוד מידע ברשת המוחית. בהתחלה אנחנו מתחילים מהרמה הראשונה, אזורים שאחרים הכל למטלות ספציפיות, כמו למשל אזורים שמבינים שאנחנו רואים פרצופים, או אזורים שאחראים על שמיעה. אחר כך אנחנו עוברים לרמה השנייה של ההיררכיה. המידע עובר לרמה השנייה, ושם כבר יש לנו קודקודים ואזורים שאחראים על אינטגרציה, על שילוב של המידע כדי לעשות מטלות מורכבות יותר. שם למשל יש אזורי ריכוז. ובסופו של דבר אנחנו מגיעים להיררכיה השלישית הגבוהה ביותר, שזה הגרעין שלנו, ששם אנחנו, זה הרמה הכי גבוהה של שילוב המידע במוח, ושם אפשר לעשות את הפעולות הכי מורכבות שאנחנו רוצים לעשות בעצם. אגב, כשאנחנו בדקנו איזה אזורים אף פעם לא מגיעים לגרעין, להיררכיה הכי גבוהה, ראינו שכל האזורים האלה
נמצאים רק במספר הימין. אתם יודעים שאצלנו בקליפת המוח יש לנו את המספר הימין והמספר השמאל. המספר השמאל בא למשל, יש את כל בדרך כלל את כל האזורים שאחראים על השפה שלנו, ולא במספר הימין. והנה אנחנו רואים שכל האזורים שאף פעם לא מגיעים לגרעין, נמצאים רק במספר הימין. אולי בגלל ששם באמת לא נמצאים אזורי השפה, ואולי גם בגלל שכל הנבדקים שלנו, שמהם עשינו את הרשתות, כולם היו ימניים. מה שאומר שבמוח בעצם זה מגיע להמיספר השמאלי, זאת שמפעילה את צד ימין שלנו בגוף, ואולי לכן המיספר הימין היא פחות ככה מגיעה גבוה בהיררכיות שלנו. עכשיו לגבי הגרעין עצמו, מה אנחנו יודעים עליו? אז בגרעין עצמו בעצם כל האזורים הם נמצאים באזור האמצעי של המוח וקצת בצד שמאל. והאזורים האלה, אלה אזורים מאוד מעניינים. אלה אזורים שאנחנו רואים שיש קשר מאוד חזק בינם לבין כל מיני תהליכים של שתומכי תודעה. למשל, יש רשת שאנחנו קוראים לה רשת הדיפולט, שבין השאר היא מופעלת כשאנחנו מהרהרים על כל מיני דברים, והרשת הזאת נמצאת בגרעין. יש לנו רשת אחרת, רשת הריכוז והעבודה, שגם היא הרבה מהאזורים של הרשת הזאת נמצאים בגרעין. יש לנו אזור אחר שאחראי על התפיסה העצמית שלנו ועל רגשות שאנחנו חושבים על עצמנו, וגם היא בגרעין. ככה שבגרעין שלנו יש המון אזורים שמתאימים לאזורי המודעות והתודעה והאזורים של האני. וזה אולי באמת לא מפתיע, כי הגרעין שלנו, כל האזורים האלה מדברים אחד עם השני ויוצרים מין רכיב אחד מאוד גדול. הם יוצרים בעצם מין מבנה, מין אזור עבודה גלובלי משותף, שבו כולם מדברים אחד עם השני ויכולים לעשות מבנים מאוד מאוד מורכבים. ולכן מאוד יכול להיות ששמה, בגלל שהם משתפים פעולה כל כך חזק, הם יכולים ליצור לנו את חוויית האני ואת התודעה האנושית שלנו. עכשיו, אחרי שסיימנו את זה, קודם כל אפשר לראות סרטון שמראה בדיוק את אזורי הגרעין האלה, האזורים שמשתפים פעולה אחד עם השני ושאולי בזכותם יש לנו את המודעות העצמית וחוויית האני. ואפשר גם לשאול איך נמשיך הלאה. אנחנו הרי בדקנו רק את קליפת המוח. עכשיו הגיע הזמן לעבור לשאר המוח, לקחת את כולו, לעשות מכולו רשת ולבדוק איך השתנו ההיררכיות שמצאנו ומה עוד אולי יצטרף לגרעין. מה עוד יצטרף לאזור שיוצר את האני במוח?